אז תגידי למה אנחנו עושים עליך סרטון. קיבלתי הרבה בפסיכומטרי. קיבלת הרבה בפסיכומטרי? כן. עכשיו? לא, לפני 14 שנה. קיבלת 800 בפסיכומטרי במגזר הסיכומטרי? כן, אבל אני לא אוהב לדבר על זה. אוקיי, אז בסדר, אז לא נביא. אבל הנה, אני מדבר על זה בטלוויזיה. אני מדבר על זה כמו על עם ועולם. פעם לא הייתי מספר את זה בכלל, עכשיו נפתחתי קצת. באנו לעבוד, לא באנו להשוויץ. פאנץ' יפה לקורות חיים. אם זה הדבר הראשון שיודעים עליך, אתה נתפס כאיזה סוג של חייזר. בוא נה, הכי טוב להיות חייזר, מה יש לך? לא, זה לא כיף. מגזר ציבורי גאה. תכלס כאן. מה זה אומר? מה זה אומר להיות חינוך? תחומי עניין, פודקאסטים שאני מקשיב להם, מאוד אוהב ללמוד שפות. למדתי סינית בתואר ראשון. סלונג. בסדר. אני סגי, גנות שחר, בן 31, מירושלים, עובד במשרד הפנים. מנהל תחום חדשנות ודיגיטציה ברשויות מקומיות. זה של עיריית רחובות. צריך להגיע לעירייה בשביל לעשות דברים? לא, הכל באינטרנט, נכון? יש מקומות שזה לא עובד ככה. בביר אל מקסור זה לא עובד ככה, ובחורה זה לא עובד ככה, ובירוחם זה לא עובד ככה. וחבל. אתה תמיד בלוק הזה? אשתי לחצה על הג'קט. יום חגיגי, טקס וכולי. מה יש עוד? איזה טקס? טקס סיום של תוכנית מייצים דיגיטליים. אני שנייה אקנה לחדר להביא את המחברת שלי. מה שאנחנו מנסים להשיג זה לחסוך לעירייה כסף ולגרום לזה שדברים יעבדו יותר טוב, לשפר את השירות לתושב ולצמצם פערים. אתה מכניס אותה לשלוש שניות, קנית אותי. למה? פשוט בן אדם יקר שעובד קשה. אתה מעריך עבודה קשה? כן. לא משנה עם כמה כסף הגעת לעולם וכמה קיבלת בפסיכומטר ושום דבר, בלי עבודה קשה שום דבר לא שווה. ווייז מנוון את המוח, אבל אין ברירה. כשהייתי יותר צעיר, אז אמרתי, אני אהיה במגזר הציבורי. כבר שהיית צעיר, ידעת שאתה רוצה להיות עובד מדינה? משרת ציבור מאיזשהו סוג. גם אבא שלי וגם אמא שלי היו משרתי ציבור בדרכם. זה קצת ב-DNA. זה שבן אדם הוא חכם, לא אומר עליו כלום. יכול להיות נורמלי, הוא יכול להיות לא נורמלי. הוא יכול להיות בן אדם טוב, הוא יכול להיות בן אדם רע. קיבלתם אישור לצלם? כן. ממי? דוברות משרד הפנים. מי דיברתם? דיברנו עם הדובר. הם קשוחים אנשים, מה? הם עושים את העבודה שלהם, כאילו. יש לנו 900,000 שקל, אנחנו צריכים להשיג חתימה על איזשהו טופס שקשור אליהם. אני צריך שתיים, אבל אחת מהן נראה לי שאני לא אשיג היום כי המנכ״ל לא פה בימי חמישי בדרך כלל, אבל נראה אם מהחשב אני יכול להשיג. הרבה בירוקרטיה. אגב, זה המשרד הזמני שלי, הבוס של הבוסית שלי עזב, שלא יגידו שלכל פישר שרק הגיע לשירות המדינה יש משרד ענק. אתה נחשב פישר? טוב, אנחנו לוקחים את הדבר הזה ועולים איתו לקומה 2. עוד קומה. איתה. אני סגי, אני ממינהל פיתוח, צריך חתימה שלו על משהו. בבקשה. אתה רוצה להמתין פה 15 דקות, אולי הדלת תיפתח? כן, כן, אני אחכה. תודה. אין לך בעל חכות. לא, בן אדם יותר חשוב ממני, אני מחכה לו. עבדתי קצת, גם קצת בהייטק, קצת לא בהייטק. חכה. אז הגעתי לתוכנית צוערים לשירות המדינה, וסוף סוף הרגשתי שאני מתחיל להמריא. אתה יודע כמה אנשים כמוני רצים להחתים אותו על דברים כל יום? בשבילי זה לחכות עכשיו עוד 5 דקות. בשביל האגף שלי זה עוד 900,000 שקל. בשביל האזרחים זה שירות יותר טוב. תתעלם מהמצלמות. אהלן. צריך חתימה שלך, זה פשוט לא היה הזמנה שצריכה לצאת ביום ראשון. לא, אבל למה זה דחוק פה? מה? צריך כאילו לצאת... לא, זה לא היה להוציא אותך, אני מצטער. אם הוצאתי אותך, אז סליחה, זה ממש לא היה דחוף ברמה של להוציא אותך. אם ככה זה ישתמע, אז סליחה. תודה רבה. יש. קיבלתי. אתה רואה? עכשיו אני אכלסים את זה על השולחן שלי במקום בטוח. אצלם את זה כי יש חתימה של חשב. טוב. אני יכול ללכת להביא חמגשית, חמגשית. אבל לאכול הלכנו איתך. אתם רוצים מזה? לשבת איתי? טוב, בסדר. אנחנו מעבירים את החדרי אוכל של המדינה. לאורח זה 27 שקלים. רגע, אני מקווה שיש לי זמן. יש. מה קורה? חזה עוף בבקשה, אורז ובאמיה. תראה לך, סלב. וזה עליי ועל הצוות פה, 3 אורח. תודה. גורמי משרד הפנים בתיאבון. אני אוהב להיות עובד ציבור. גם מהסיבות הפרקטיות, תכלס, נראה לי שהמשמעות זה מה שיותר משחק בסוף. יכול להיות שאני משקר לעצמי. עדיף לעשות משהו ששווה משהו.